Happy birthday, Yadid. Mazal tov. I'm so happy that you have become part of my life. You're just one of the kindest people that I've met in Tel Aviv. And I think it's also so unlikely that we met, and I don't know, it's I'm so happy and so proud about it. And to record this video, I also went to a place that very much reminds me of you, probably like no other place in Tel Aviv, and I also got my coffee from exactly that cafe that reminds me of you all the time. And I am very much looking forward to many more coffee dates with you here and at Nabi, of course. And yeah, all the best. Happy birthday. Mazal tov. ידיד, האהוב והמושלם, מזל טוב ליום הולדתך, איזה גיל מרגש. אני מאחל לך את כל הטוב שיש בעולם, שתמשיך ליהנות מהדרך היפה שלך, שתמיד תהיה נאמן לעצמך, שתמיד תאהב את עצמך, שתמיד תהיה גאה בעצמך, שיקיפו אותך רק אנשים טובים, שתמשיך להיות כל כך חכם, מושלם, עם אינטליגנציה רגשית, עם ייחודיות, כזה שהולך אחרי הלב שלו, וכזה שאני מאחל לכל בן אדם שיהיה לא בחיים, בן אדם כמוך, ושיהיה לך רק טוב, ופשוט תמשיך להיות אתה, ונעליך, ובריאות לך, למשפחה שלך, כל האנשים שאתה אוהב, שתמשיך לראות עולם, שתזכה רק לדברים הכי טובים שיש, ותמיד תהיה מאושר, וגם מאושר עם עין. ידיד היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אני מאחל לך שתמיד תוכל להרשות לעצמך לקנות כל מוצר של אפל שיוצא, ושתמיד תישאר נורא קשוב לעצמך ואכפתי כלפי אחרים, ותדע להגיד מה אתה מרגיש ולעזור לאחרים להבין מה הם מרגישים. וזהו, שלך הרבה מזל טוב. מזל טוב אהובי, יום הולדת שמח. מאחלת לך שתמשיך לעשות מה שטוב לך וכיף לך, ולהקשיב לעצמך ולהמשיך להיות סקרן לגבי העולם, ושרק תמשיך לפרוח ולהיות מהמם כמו שאתה. אוהבת אותך מלא. ידיד, אתה בן 30, זה ממש מרגש. אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב, שתהיה מאושר, שתחייך, שתצחק ושתהנה מכל יום ויום. אני רוצה לאחל לך המון בהצלחה בדרך החדשה שבחרת, למרות שאין לי ספק שתצליח, כי אתה הכי הבן אדם לזה, ואתה הכי מכיל ומקשיב ונותן, ובאמת כולך לב, והלב הכי טוב והכי רך והכי נעים והכי אפשר, ואיזה כיף שעוד אנשים יוכלו לחוות את זה ממך. וקודם כל להגיד תודה גם על החברות שלנו וגם על זה שאתה חלק מהחיים שלי. ובעיקר להגיד לך שתהיה לך את המולדת הכי שמחה שיש, והכי טובה והכי כיפית ומלאה באנשים שאוהבים אותך וקרובים אליך, כי יש כל כך הרבה כאלה, ושאתה בן אדם הכי מיוחד ומדהים שאני מכירה, שאני אוהבת אותך המון. ידידוש, המון מזל טוב ליום הולדת 30, תישאר בדיוק כמו שאתה, תמשיך ליהנות ולטייל ולצבור חוויות. אוהבת. ידיד, מי היה מאמין שאתה כבר בן 30? ואיזה כיף שאתה כבר 30 שנה מהלך רוגע וקסם על כל מי שאתה פוגש בו. אני הכי אסירת תודה בעולם על זה שיש דברים מקריים, וככה נכנסת לחיים שלי והפכת לחבר הכי טוב שלי. תודה לך על זה שאתה תמיד מקרקע, שאתה תמיד אומר את האמת ועל הכנות שלך, שאתה יודע להתפשר וגם יודע ללמד אותי לעמוד על שלי, שאתה זורם עם השיגונות שלי, שזרמת עם הלכלוך שלי, ושהיית אבא נהדר לתום. אני אוהבת אותך מאוד וגם את כל המשפחה, ואני מקווה שיהיה לך יום הולדת מושלם, ושגם נחגוג ביחד עוד. היי ידיד, מזל טוב, יום הולדת שמח. מאחלת לך שזאת תהיה שנה של התחלות חדשות, צעדים חדשים ואמיצים ושל הצלחות חדשות. אתה נהדר ומדהים ואני אוהבת אותך, ואתה אח שלי מאז שנולדת. אוהבת אותך. ביי, יום הולדת שמח. ידידוש, מזל טוב, אני אוהבת אותך המון. אני מאחלת לך שתהיה רק בריא, שלא תכאב לך הבטן אף פעם, שתמשיך לטייל ולטוס מלא ולראות מקומות חדשים ולצבור חוויות חדשות ולהכיר מלא אנשים מגניבים, שתהיה תמיד מוקף במשפחה ובחברים שאוהבים אותך, ותעשה רק מה שעושה לך טוב ומעלה לך חיוך. תמיד כיף להיות איתך ולהיות לצדך, תמיד זה מרגיש כמו משפחה, זה מרגיש קרוב ומחבק, לא משנה כמה זמן עבר בפעם האחרונה שהתראינו. זהו, אני אוהבת אותך המון, מאחלת לך שתהיה תמיד שמח, שולחת חיבוק ומלא נשיקות, ובוא נראה מה העשור השלישי לחיינו יביא. ידידוש, מזל טוב. מאחלת יום הולדת שמח לחבר הכי טוב שלי. מאחלת לך באמת את
הכי טוב שאפשר לאחל למי שאוהבים. כמובן גם מלא ביונסה ואוכל טוב וקפה ככה מדויק. אבל באמת אני מאחלת לנו עוד המון רגעים מיוחדים ביחד. גם מאושרים ושמחים וגם קצת קשים יותר שמקרבים, ובאמת אני מודה לך על זה שאנחנו אחד בשביל השני, ואני מאחלת לך עוד להמשיך לצמוח ולפרוח ולגלות מלא דברים חדשים. וזהו, אני באמת אוהבת אותך הכי שיש בעולם. נשיקות. ידידוש, חיים שלי, יום הולדת שמח. אני לא מאמינה שאתה בן 30. אני עדיין זוכרת את היום שנפגשנו באקדמיה והיית עם כיפה וקוקו. וואו, אני מאחלת לך את כל הדברים בעולם, מגיע לך הכל. מאחלת לך שנה של הגשמה ולמידה וסקרנות ואהבה ושפע. אני כל כך אוהבת אותך, אני כל כך מעריכה ומוקירה את החברות שלנו, ומודה לך על החבר שאתה. תודה על זה שאתה תמיד מביא אור וצחוק וכלילות לכל מקום שאתה הולך. תודה על זה שאתה תמיד שם להקשיב ולתמוך, שאתה מאזן אותי. הכי כיף לי איתך בעולם. אני מאחלת לנו עוד מלא שנים של טיולים ביחד וצחוקים, ואני מקווה שאתה נהנה מהיום שלך ואתה מוקף באנשים שאתה אוהב, חוץ ממני, אני אוהבת אותך הרבה. וזהו, הלוואי ויכולתי לחגוג איתך, אבל אני חוגגת אותך מרחוק. אוהבת אותך הכי בעולם. נשיקות. Yadid, happy birthday. I hope you have an amazing year. That's Kenya in the background saying happy birthday as well. Love you. ידיד היקר, אני רוצה לאחל לך המון מזל טוב. ליום הולדת 30, לא מאמין שאתה בן 30, כאילו רק אתמול הכרנו בכיתה י'. אני אוהב אותך המון, אני כל כך שמח שחזרת לחיים שלי, ורציתי להגיד לך שאתה בן אדם מיוחד, מצחיק, יצירתי, חכם, יפה, כישרוני, אף משהו מהמטוס. זהו, אני מתגעגע אליך כל הזמן. כל זמן שאני לא איתך אני מתגעגע. ואני מקווה לראות אותך כמה שיותר, עכשיו שאתה כבר לא דייל בארץ. תכלס, אני מקווה שתחזור לאלעל. אוהב עד 120. ביי. ועכשיו, למשפחה. ידידוש שלי, my big bro, אתה כבר ילד גדול, ויש לפניך עוד דרך ארוכה וקשה, אבל גם מאחוריך, ואני מאחלת לך המון הצלחה בהמשך, ושתצליח בכל מה שאתה עושה, ושתהיה שלם בבחירות שלך, ושיהיה לך מלא בהצלחה בלימודים, ותמשיך לעשות מלא כיף, ולטוס ולהיפגש עם חברים, ולבוא גם לפה. וזהו, מזל טוב, אני אוהבת אותך המון. ידידוש, מזל טוב ליום הולדת 30, אני מאחלת לך את כל הברכות הרגילות, שתהיה שמח, שיהיה לך מלא כסף, שתהיה בריא, אבל הכי חשוב, אני מאחלת לך שיהיה לך מלא זמן, איכות עם המשפחה המטורפת שלך, ושבאמת שיהיה לנו רק הרבה זמן להעמיק את הקשר ולהיות אפילו אחים עוד יותר טובים. וזהו, אני מאחלת לך גם מלא בהצלחה בשנה הזאת, שאתה מנסה מלא דברים חדשים, ואני מאחלת לך זיווג הגון, ושתביא לנו אחיינים במהרה בימינו, אמן. ידידוש, אתה בן 30. אנחנו כבר 24 שנה ביחד, ביקום הזה, מאז שאני הגעתי והרסתי לך את החיים כנסיך מצרים, נסיך הבית. אבל בכל ה-24 שנים האלה אנחנו נראה לי מאתגרים אחד את השנייה, כאילו אנחנו ממש שונים, ואיכשהו נולדנו לאותה משפחה, שזה ממש מגניב, סתם, זה תמיד ככה. אני רוצה להגיד גם תודה על זה שאתה מאתגר אותי, ושואל אותי שאלות טובות, ונותן לי פרספקטיבה על הרבה דברים, אפילו כשאתה מתעקש לעשות את זה, ולפעמים זה קשה לי, אבל אני מעריכה את זה אפילו. וזהו, ולהגיד שאני אוהבת אותך, ושאני מאחלת לך מלא בהצלחה. I love you. ידיד, נשמה. מזל טוב. בעיקר, מזל טוב וברכות על ההחלטה שקיבלת לצאת ללימודים. זה לא משנה מה יהיה, איך יהיה. העיקר להיות בתנועה, לנסות דברים חדשים, לצאת למסע הזה של החיים, מתוך תשוקה לגלות מי אתה ומה אתה, ומה המקום שלך פה בעולם. ובהכל, הכי חשוב למצוא את הערך, כאילו את זה שאתה גם מגלה את הערך, שאתה מעריך את עצמך ואת הערך של עצמך. אז מזל טוב, שתמצא שלווה ושקט וקבלה עצמית עמוקה בכל מה שאתה עושה. ידידוש יקירי, אתה בכורי, ראשית עוני, הפכת אותי לאבא לפני 30 שנה. עליך עשינו את כל הטעויות, איזה מסכן.
אני מאחל לך ליום הולדת, שיהיה לך הרבה שנים טובות ושמחות, שתצליח בלימודים שאתה בעזרת השם תתחיל, שיביא אותך למקומות יפים וטובים, שתהנה, שתהיה לך פרנסה טובה. אתה ילד יקר וחמוד, סליחה, לא ילד, כן, זה כבר לא ילד. אוהב אותך מאוד מאוד מאוד, תמשיך לתת לעולם את הרוגע שלך, את השקט שלך, את האהבה שלך. זהו חמוד, בהצלחה, אוהב המון.